היי, אני לנה מיינארט ואתם בערוץ מיינארט שואו, מה קורה? עכשיו אנחנו ביחד נראה את הסרטונים הכי מצחיקים בעולם. ואני מבטיחה שאחרי שתסיימו לראות את הסרטון הזה, יהיה לכם מצב רוח פשוט נפלא. ומה שגם תמיד משפר את מצב הרוח, זה סרטונים שיוצאים בערוץ הראשי שלי. וגם בערוץ הזה כמובן. ואם אתם עוד לא רשומים לערוצים שלי, תירשמו עכשיו, תפעילו את הפעמון, והנה התגובה מהסרטון הקודם. אם אתם גם רוצים לנסות שהתגובה שלכם תופיע בסרטון הבא, תירשמו לערוץ הזה, תירשמו לערוץ הראשי שלי, הקישור יש לכם כאן, תפעילו את הפעמון ותשאירו לי תגובה למטה, ותגובה אחת מהסרטון הזה תופיע בסרטון הבא. יאללה, בואו נתחיל. איזה כלב חמוד. זאת הפרסומת הכי טובה שראיתי! היא כל כך מתלהבת מהרולר הזה! וואי, איזה חתול רציני! דיאבילס. אוקיי. היי. הבנתי! לא הייתי מוכנה לזה. חי פייב! כל הכבוד לדבורה! מאיפה היא יודעת איך היה צריך להגיב? חתול? איפה הוא נעלם? נפל. אומייגאד, אומייגאד. איזו מכה, איזה צלם מסכן. אני כל כך אוהבת את הסרט הזה. המבורגר. המבורגר עם סלק, בסדר, אף פעם לא אכלתי כזה. היי. מישהו ממש אוהב חמוצים. תקשיבו, לא ציפיתי לזה. חשבתי שהוא יעצור וימשיך להרכיב את ההמבורגר. לא הייתי מוכנה לשיגעון החמוצים הזה. בבית ספר? הוא מורה? מה? איזה... בסדר. זה מה שעושים אנשים מבוגרים כשמשעמם להם. גדול. הוא אוכל את זה? אוכל. ואוקיי, זה דג. ממה הוא נבהל כל כך? מי זה? היי. אומייגאד. למה אני כל פעם נבלת? ומה זה החיה הזאת בכלל? היא נראית כמו עכבר, אבל לעכבר הזה יש מבט ממש ממש משוגע. תרנגול? אני מכירה את התרנגולות האלו. הוא כאילו צועק, הצילו, הצילו! עוד ברז עם מים. הוא אומר, תמזוג לי כוס מים אחת. זה קצת יותר מכוס מים אחת. זה טיפה יותר. איזה חתול! זה לא מצחיק, זה מסוכן! מה קרה לחתול? הוא פשוט השתגע! איזו ג'ננה נכנסה בראש לחתול הזה! אגב, שמעתי שפעם פינו מישהו לבית חולים כי חתול הבית שלו תקף אותו! טוב שהחתולה שלי לא עושה לי הפתעות כאלו. במסעדה? המלצרית פשוט בשוק! איזה כלב חמוד! בסדר. מה זה היה עכשיו? הוא פשוט רצה לזרוק ולשבור את הכוס שלו, אבל יחד עם כוס נשבר גם השולחן הגדול הזה. בסדר, כל אחד עם השטויות שלו. מה הוא? לא שמתי לב, מה הוא אמר? לא, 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 לא. מה? איך? איך עשית את זה? עם מי הוא מדבר? נראה לי שיש לו סכיזופרניה. כן, גם אני הייתי בשוק אם הייתי רואה את זה. זה בטח ביקום המקביל, אה? ביקום איפה שכולם ספיידרמנים. וואי, רק תדמיינו מה קורה שם. שוטר?
אוקיי, בטח, מה קורה כאן? ראי, הוא לא שם לב על זה, מסכן, הוא עכשיו צריך לתפוס אותו. לא שמתי לב שהוא ענק. מי עשה את הסרטון הזה? הוא פשוט גאון. הבנתי, זאת בטח תחפושת להלווין או לפורים. אבל כל הכבוד לו. התחפושת באמת מתאימה לו, כי הוא יודע מה צריך לעשות כדי שזה יראה עוד יותר מגניב. איזה חמוד! אוקיי, עכשיו זה שלו. אבל למה הוא צועק? בסדר. שחקן בגולף מספר אחד, באמת. מה זאת, סירה? אבל הוא ממש קרוב לדשא. אוקיי, לרגע חשבתי שעמוק שם. לא, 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 או לא. הוא כל כך נבהל. חתול. חתולים תמיד עושים את זה. בסדר. אבל היא אמרה שלא כואב לה. אבל חשבתי שזאת הרימה ענקית של שלג, של שלג רך. נראה לי שהוא קצת גדול לאוטו הזה. זה היה צפוי, וטוב שהוא לא שבר שום דבר. מה הוא תופס? מה קרה לו? איזה כלב משוגע! וואי, עכשיו תהיה לו סחרחורת! חמוד. עכשיו משהו אמור להתפוצץ, נראה לי. הוא אומר שיש אתגר חדש, צריך לקחת ביצה, להסתובב שלוש פעמים ולזרוק אותה למחבת בעיניים עצומות. בהצלחה שיהיה לו. אחד, שתיים, שלוש. מה הסיכוי שהוא יצליח לעשות את זה? זה בטח לא היה רעיון טוב. החברה שלו עכשיו תהרוג אותו. רק תראו, דינוזאור אכל את החתול. והוא מנסה להתנגד והפסיד כי הוא נפל. לא שמתי לב מה קרה פה, אבל זה בטח גם היה חתול שנפל, כי הם תמיד עושים את זה. או, לא נוח לו. מסכן, הוא לא יודע איך אפשר ללכת בנעליים האלו. וואי וואי וואי, כמה חתולים יש כאן. מה קרה? למה הוא נפל? הבנתי. בטח כי שמו עליו קולר. כי חתולים לא אוהבים את זה. לא מסוגל לעמוד איתו. תמנון? היי. מה הוא? רק תסתכלו על זה. הוא קם אומר היי. גם אני נבהלתי, והוא בטח עכשיו יצטרך לנקות את כל האוכל הזה. חדר כושר? מה קורה? הוא יושב ואוכל שם פיצה. הוא גם מתאמן, הוא לא סתם יושב. הנה, זה הפתרון לאיך אפשר לאכול ולא להשמין. פשוט תאכלו תוך כדי אימוני כושר. אבל לא, כמובן, אל תעשו את זה. זה לא הדבר הכי בריא שאפשר לעשות. הוא משחק איתו בפריסבי? מה לא בסדר עם הכלב הזה? מה קרה לו? כאילו יש שם קיר בלתי נראה שמפריע לו לחזור עם הפריסבי הזה. בן אדם יושן? באמת, למה לא לנצל את ההזדמנות ולא לעשות בו עוד סבון? ממה הוא כל כך מופתע? אומייגאד! מה הוא הולך לעשות עכשיו? איך זה קרה? ומה היא עושה כאן?
מי זה קפץ שם? זה היה דג, נכון? זה היה דג. וואי, קרה לי משהו כזה פעם, ומאז אני ממש מפחדת מדגי האקווריום. אבל זה לא דג אקווריום, הוא ענק. מה הוא, כמה התחפש לפורים? כל הכבוד לו, יש לו כישרון ענק. הוא עכשיו ייפול, אין מצב שהוא לא ייפול. אמרתי לכם. והוא המשיך. לא, באמת, טוב שאין לנו קרח בארץ. לפחות אנחנו לא מחליקים ולא נופלים. איזה מקל קטן. הוא הולך להביא אותו, איך הוא ימצא אותו, הבנתי. הוא פשוט ויתר על המקל הקטן, ותראו מה הוא הביא. עוד פעם חתולים. מה יהיה עכשיו? איזה קרב היה. נראה לי שהוא רוצה לאכול. כי החתולה שלי גם ככה כשהיא רעבה, היא מתחילה להתנהג בדיוק כמוהו. אוקיי. לאיפה הוא נעלמה? והכלב מסכן. הוא גם בשוק, הוא לא יודע איפה היא. נראה לי שהוא יצטרך לשבת כאן הרבה זמן עד שהפסל הזה יזוז. או יש עוד אופציה, אפשר פשוט לקפוץ עליו ולשבור. ובאמת, נראה לי שזה מה שהוא יעשה עכשיו. איזה שיגעון, מה הם הולכים לעשות עכשיו? או, מצא דג. זה הסקי? או, כזה חמוד. אני כל כך רוצה שיהיה לי הסקי. נראה לי שזה סוג הכלבים הכי חמוד. אני מאוד מקווה שנהנתם מהסרטון. שימו לייקים, תצפו בסרטונים האלו. וגם אל תשכחו להירשם לערוץ שלי אם אתם עוד לא רשומים. וניפגש בסרטון הבא. ביי!